ולוג מצה יום 10. יום שלישי שמח לכולם, אז מאחוריי יש בלגן מטורף. האמת שניקיטה רוצה עכשיו לעשות סדר בכל הארון בגדים שלו, הוא רוצה להחליף מחורף לקיץ, וגם אני צריכה לעשות את זה מתישהו. זה היום שניקיטה בבית, בחופש מהעבודה. הנה עכשיו הוא שוטף לו כלים, עושה את החלק שאני הכי שונאת, ובדיוק הכביסה סיימה, אז אני את לכביסה. יש כאן טיפ מה זה חמוד של אביגייל קייסי. אז היא רושמת שכשאתם רוצים לנקות, תעשו לכם מין הגרלה כזאת עם פתקים של מה שאתם צריכים לסדר, וככה תגרילו את כל הפתקים וכל פעם תוציאו פתק, והפתק שיצא לכם יהיה רשום לכם מה אתם צריכים לסדר, ואז ככה אתם לא צריכים להתלבט. וואי, עכשיו שאני חושבת על זה, מחר זה הולך להיות הוולוג מצא האחרון שאני הולכת לצלם, וזה גם אומר שזה הולך להיות הטיפ ניקיון האחרון שאני אקריא, אז אם יש לכם איזה טיפ ממש טוב, שותפו איתנו. תקשיבו, ניקיטה יותר מהיר ממני, קבלו. זה כבר מסודר. איך? אני צב ואתה ארנב. אבל בסוף הצב הגיע הראשון. נכון. אז מה זה אומר? לא יודע, שצריכה להזדרז. לי ולניקיטה יש משהו לספר לכם. הגיע הזמן, וכי אנחנו סוף סוף סגורים על עצמנו, הוא כבר מתחיל לפהק. סורי, אני רואה מצלמה, אני מתחיל לפהק, לא יודע למה יש לי, באמת, זה דפקה. תפהק בבקשה. נו באמת, סתם. רגע, אבל עכשיו באמת יש לי. עכשיו אתה גורם לי לפהק. תמיד שאני רואה מישהו מפהק, זה עושה לי חשק לפהק. אל תצחקי איתי משחקים. אני מפהקת, אתה משעמם אותי, סתם. ביי. וואי, האם גרמנו לכם עכשיו לפהק? נו, די! תפסיק! זה קוראים לי לפהק! לא, אז אל ת... רוצה לספר? נראה לי, את צריכה לספר את זה. אז אנחנו מתחלים. מתחלים זה כמו מתחילים, רק למתחילים. החלטנו סוף סוף להיפרד אחרי כל הבקשות שלכם. זה לא מה שאמרו לי לפני הצילומים, איפה הסוכן שלי? אבי, מה הוא הולך פה? זהו, החוזה נגמר, ניקיטה. חתמנו על חוזה להיות כמה שנים ביחד, נגמר. כמה שנים? מספיק. אני אשלם לך אקסטרה אם בא לך להישאר איתי. שוב הוא מפהק. סורי. כל הזמן שואלים אותי אם אנחנו נפרדנו. זה מוזר, כי אני מופיע כמעט בכל ולוג. נכון, לא, בטח זה אנשים שלא רואים את הוולוגים. אז תראו את הוולוגים. אפשר לשאול את זה גם בצורה יותר יפה, אפשר לשאול, מה איתך ועם ניקיטה? זה הכי טוב. אבל כששואלים אותי כזה, את וניקיטה נפרדתם? ואני כזה, מה קרה להיי? מה קרה לשלום? מה קורה? מה נשמע? שלום, מה קורה? מה נשמע? האם ניקיטה ואת נפרדתם? במילים אחרות, אני רוצה את ניקיטה, אז כן, תגידי לי פליז שנפרדתם. זה כמו להגיד לבן אדם, מה, כבר נכשלת במבחן? יש בנות גדולות, נראה לי בגיל שלי אולי, שואלות אותי באינסטגרם בפרטי, ואני כאילו טועה, רגע, למה את שואלת את זה? אלא אם כן אתם רוצים אותי, אבל לא נראה לי שזה המצב. קיצר, לצערכם הרב לא נפרדנו. סתם, אני יודעת שאנשים לא רוצים. כאילו, יכול להיות, יש כאלה שכן רוצים דווקא. אנשים לא רוצים את ניקיטה, שמעתי את זה. או, וואו. לא השלמתי את המשפט, אבל אני שמעתי אותו. יואו, מה? אה? מה? לא. לא הקשבתי. מה פתאום? כן, את למה להקשיב? קיצר, תשאלו אם נפרדנו. אוקיי. באינסטגרם שלי, מוזמנים לעקוב, ב-1 באפריל, אז עשיתי מתיחה כאילו שהיא לא מתיחה, זאת אומרת, עשיתי בכוונה שאף אחד לא יאמין לזה, כי זה פשוט בדיחה כזאת. אנשים ליטרלי אף אחד לא יאמין. רשמתי את זה בצורה הכי חרטה בעולם. זאת התמונה שהעליתי, מוזמנים להגיב שהגעתם מהוולוג. כתבתי, זמן לספר. אני וניקיטה עדיין ביחד, מצטערת בשביל מי שרצה לשמוע אחרת, אבל אני פורשת מהיוטיוב. ואז שמתי אימוג'י של זה בוכה, לב שבור ופרח נבול. אם אני אפרוש, נראה לכם שאני אשים אימוג'ים כאלה? היוטיוב במלא מת מזמן, וכולם כל הזמן בטיק טוק, אז החלטתי מעכשיו להיות טיק טוקרית ריקודים מצליחה, סטייל צ'רלי דמיליו, שכמובן אני בחיים לא אעשה דבר כזה, כי אני לא טובה בריקוד. תזכרו את השם, מיכל דמיליו. הלכתי למחוק את כל הסרטונים שלי בשני
שני ערוצי היוטיוב שלי. ביוש! תמיד יש את האלה שמגיבים לי, תתני לניקיטה לדבר, את כל הזמן חופרת. עכשיו הם צודקים. אבל באמת שכאילו, כשהוא רוצה לדבר, הוא מדבר. עכשיו הוא לא ממש רוצה לדבר. אבל זה מוביל אותנו לדבר שיגרום לו לדבר. חתו? איזה חתונה? על מה אתה מדבר? לא חתונה. מאז שעברנו לגור כאן, חשבתי על זה הרבה זמן, שבא לי לעשות איזשהו משהו עם ניקיטה שקשור לרשת. לא לפתוח ערוץ יוטיוב ביחד. משותף, כן. לא. ערוץ ולוגים משותף שבו אנחנו מעלים את החיים שלנו 24/7. לא. תירשבו כבר עכשיו, מיכל וניקיטה, משפחת ניקל וניקיטה, המלכים בעם. כל כך רחוק מזה. כמו שאתם יודעים, יש לי פודקאסט, קוראים לו פשוט אני. גאוני, זה גאוני, זה גאוני. פשוט אנחנו. לא, לא נקרא לזה ככה. למה? כי זה גאוני. זה גרוע. רואה איך שצנזרת את עצמך. אוקיי, אני פשוט אומרת ביפ. אני מאוד אוהבת לעשות את הפודקאסט הזה, אבל אני כן רוצה לעשות פודקאסט עם מישהו. כמו שראיתם בערוץ הראשי, עשיתי עם אחותי סיוון, תוכנית מגלות את הסוד. וזה לא ממש שרד. המרחק מאוד היה קשה לנו להיפגש ולצלם. ואני כן רוצה שהפודקאסט יהיה כאילו שאני והבן אדם אחד ליד השני. שזה בן אדם שיבין אותי ודי, תפסיק. ויהיה פתוח איתי. מי זה יכול להיות? לא יודעת. הוא לא ממש מדבר, אבל... לא. לא חשבתי שניקיטה יזרום איתי. אז מפה לשם, אנחנו פותחים פודקאסט ביחד. שיקראו לו, פשוט אנחנו. לא. אז הפודקאסט יעלה לערוץ הראשי שלי, אני אשים לכם קישור בתיבת מידע. מוזמנים גם להירשם לערוץ של ניקיטה, בקרוב יעלו ולוגים לערוץ שלו. ולוגים של החיים שלו, כאילו, לא שלי, כאילו גם, אני שם, אבל זה שלו. לגבי השם, אנחנו לא כזה סגורים עליו. אם יש לכם רעיונות לשמות של פודקאסט של זוג, מוזמנים לרשום וניתן לכם קרדיט. יש לנו כל מיני רעיונות לשמות בראש, אבל גילינו שהרוב תפוס. הפודקאסט הזה הולך לדבר מן הסתם על הזוגיות המשעממת שלנו. מוזמנים להפעיל שעון אנה ערף, כי ב-11 במאי, ביום רביעי, בשעה 2 בצהריים, יעלה הפרק הראשון. אני אבקש מכם באינסטגרם שתשאלו אותנו כל מיני שאלות על איזשהו נושא מסוים, כל פעם על נושא אחר, על ריבים, חיים משותפים, על אהבה מרחוק, ועוד הרבה דברים, לא ניתן עכשיו ספוילרים. כל יום רביעי החל מהפודקאסט הראשון יעלה לכם פרק חדש בפודקאסט שלנו. אז תגידו לנו אם התבאסתם לשמוע את זה או אם התרגשתם. אם אתם הולכים להקשיב, אני יודעת שיש הרבה אנשים שלא אוהבים פודקאסט. לא לכולם זה מתאים, זה הרבה זמן והרבה חפירות. אנחנו הולכים להיות אבל סופר כנים, כאילו אנחנו כן מאוד פתוחים כאן לגבי המערכת יחסים שלנו, אבל בפודקאסט אנחנו יותר נדבר על זה. אז בהצלחה לנו. ברץ. ברץ. זה ווינקס. בסדר. לא, ראיתי את שניהם. אוקיי. כי אתה מצלם ולוג. ככה זה נראה פה. ולוג בתוך ולוג. ולוג בתוך ולוג. אז אני עכשיו אכין לנו מצה ברייט, ואז תעשה הפסקת לימודים. איך אתם אומרים? מצה ברייט או מצה בריי? או מצות ברייט. מצות. מיכל מצות. סתם, זה לא מצחיק. חביתת מצות, כן, אני לא הכרתי שקוראים לזה מצה ברייט. אף פעם לא אכלת את זה. לא. אז אתה הולך לטעום את זה בפעם הראשונה. זה נראה לי המאכל הכי אהוב עליי בפסח. אם לא טעמתם את זה, מה אתם עושים? אחרי שהרטבתי את המצה, אני שוברת אותה לחתיכות פיציות. ממש ככה. עכשיו נקשקש את הביצים. ולערבב, לקשקש. אני אוסיף טיפה סויה, שהמצות יהיו רטובות, טיפה פלפל, טיפה מלח, וואלה. ממש מבשלים ממיכל, רק שזה ממש קל. איזה חרוז. ועכשיו אני אשפוך הכל. מוש מוש. וואי, אני מקווה שאני אצליח להפוך את זה יפה. אימא. זה נראה שרוף, אני מבטיחה לכם שזה סבבה. ערכתי לנו את השולחן, אני אוהבת לאכול את זה עם קוטג' או בולגרית. את האמת, אם לא טעים תגיד. זה נחמד מאוד, טעם כמו של חביתה, פשוט יש כאילו מצה בפנים. כן. נחמד. לא אשקר, לחם אני אוהב יותר ממצות.
נראה לי הרבה אנשים לא אוהבים מצות. עד כמה אתם מחכים שפסח ייגמר? סתם, אבל בגלל החופש לא נראה לי שהם מחכים. בטח. השעה כבר 8:30, ואני עכשיו יוצאת לפגישה עם חברות שלי, וזה הלוק שאני לובשת. אז יאללה, בוא נצא לדרך. קבלו איך בר מצלמת לסטורי, היא הביאה לכאן תאורה בשביל לצלם את האוכל שלה. וואו, איזה יופי. וואי, מגניב. בא לי אדום. יו, איזה מלכה. תודה. אז אני הזמנתי צ'יפס עם קולה. יש כאן את אורטלוש, שיש לה גם ערוץ ביוטיוב. אני אשים לכם קישור של הערוץ שלה. יש לה ערוץ מדהים. ויש כאן את נויה, שהייתה בסרט של נטפליקס, שצילמנו לפני כמה זמן? וואי, כמעט שנה. אומייגאד, אם אתם זוכרים, היא הייתה בוולוג, אני אשים לכם קישור של הוולוג. זהו, אז אנחנו כאן בדייט בנות. בתיאבון לכולן, תודה רבה. סליחה שהפרעתי, סליחה. לא, זה בסדר. תודה. תראו את מי פגשתי. דאם, באמם, בוללה. אומייגאד. אשכרה. הסאונד המפורסם מהטיק טוק, ואנחנו באותו גובה. אותו גובה, חלטי, 1.55 וגם אני. כאילו, ליטרלי, הסתכלו. אומייגאד. פעם ראשונה נראה לי שאני פוגשת מישהו שהוא בול בגובה שלי. לרוב אני פוגשת גבוה, נמוך יותר. כן. אז מקוות שנהנתם מהוולוג. אל תשכחו לחייך. בדיוק, יפה. וזהו, ביי אוש. ביי.